לאן אנחנו נוסעים? לקו מז'ינו. כן, כן, סבא אומר מז'ינו, מז'ינו, אז אני אמרתי מנג'ינו. הרי זה היה מנהרות. כך מז'ינו היו מנהרות הגנה. עם כיפות פלדה של תותחים. מה הם עשו עם החיילים? מה קרה לחיילים? שבויים, מה זה? הרגו אותם? לשבי, שבי. צל צפת, איפה היינו אתמול? באיזה עיר היינו אתמול? אניס? דניז, דניז. דניז, ננסי. מה אנחנו עושים עכשיו? מה אנחנו עושים עכשיו? קף מנ... כמה שדוד. בלינק דה מז'ינו. בלינק דה מז'ינו. נכון, חיים? כן. מז'ינו. מז'ינו. לינק, לינק. לינק, לינק, קף, קף, לינק, לינק מז'ינו. איפה היו עוד ננסי. ננסי? אמרתי, ננסי. Ja, und zwei werfen Sie dann noch mal. Ja, ich habe reingeworfen. Zwei werfe ich herein. Ja, ja, ja. Jetzt Achtung. Er hat eins bekommen. Das sind meine Zwillinge. Doktor. Chirurg, Doktor. Ja. Der Kerl kommen kann mein Auge operieren. Das ist mein Mann. Nochmal ein. Da geht ihr mal die Ja, aber sie sprechen nicht Deutsch. Nein, aber mein Mann spricht gut. Er spricht Deutsch, ja. Er spricht Deutsch und meine Sehne verstehen Deutsch. Das ist ja gut. Da hier. Ich komme mir Film und noch ein Fepp. Schön. Wir können noch ein Foto machen in der Stube. Ja, die Stube. Das ist hier. Dankeschön. Das ist alles Eichen. Ja. Eichen. Und das ist die Tracht da von uns. Gnädige Danke, Dankeschön. Danke. Ja, ja. Very good. Ja, gut, frisch gebacken. Wunderbar. Sie haben Kinder? Ja, wir haben Kinder. Wir geboren hier. Chassidat Umat Olam. אני אורי, צלם, אני הולך, יש לי נקמה קטנה בגויים. אין לכם קום. אתה רוצה לבוא גם? יש פה שורתים אחורה. לא, אני נקמתי גם בוקר. אתה מצלם? נראה לי שתהיה נקמה טובה. ניר הולך לנקום בו, אני מצלם אותו. אני לא הפטיש היהודי. אני יוצק, יוצק יהודי. זה הולך להיות מראה לא יפה, אני רוצה להתרחק.